לשנים האגדה חוזרת, היא פתאום חיה ונושבת, צוחפת ראש לליבי חוזרת, הנשמה שלי מתעוררת. זו יפו, זו יפו שלנו, עונה נובר עמיגה, של שכתר, של מוציא ושל דגמי. פה מילה. יפו, זו יפו שלנו, פביליון אבי אמיגה, של שכתר, של מוציא ושל דגמי. זו יפו, זו יפו שלנו, נעמוד עכשיו מול היציע, ונריע ברול ושופר, ובתי אני על יד שלי. יעזוב את הימך, יפו יפו לחיים הגיע, ועתיד גדול אני מציע. זו יפו, זו יפו שלנו, שרים בליגה והאולימפיקה של אבא יפו, זו יפו שלנו, נשאל גלום רעים. היי, כל הזמן לחייך, חברים. תראו כאן פרצופים מחייכים, הסמיילים. מה? רואה, מוני, הסמיילים מחייך, כי אנחנו גם נחייך כל הזמן. זוגיות מחייכות, אנחנו צריכים לחייך. בוודאי, בוודאי. בעזרת השם יגיע היום שגם יהיה בליגת העל ויותר מזה. נכון. זה יפו, זה יפו שלנו, נשכח אותך לעולם. יש רק פעם בחיים, של אברהם ולישאר מה אתה רושם? תשאיר. יש! יש! שעה, שעה, שעה!